אחד קדימה, כל הכבוד, אחורה, כל הכבוד, לא למשוך, צעד אחד קדימה, אחורה, ואני רואה מי יושב על הטוסיק, ישיבה מזרחית, ישיבה מזרחית, ישיבה מזרחית, איך אחורה מאמי, איך אחורה, כל הכבוד. מצד לצד, מקשיב בדרך של כולם. יד עושה לי שלום, ונאמר פה שלום, נעים להיות היום. לנער, מצד לצד, צד לצד, מי מסתכל עליי ומקשיב, לא מושך, צד לצד, כל הכבוד. צד לצד, קצת לשם, ננער עכשיו כולם. חברים, ננער עכשיו כולם. רק עם הידיים, קדימה, אחורה, לא לסתוך, למעלה, למטה,